שלום, ג'ולי, כל כך יפה לראות אותך פה בירושלים. תמיד רציתי שאנחנו יכולים לחיות ביחד, את ואני, כי את מתעניינת על המשפחה. מה קרה? אולי את רוצה שאני אספר לך מה היה כשהייתי ילדה קטנה, ואחר כך כשאני כבר הלכתי לבית ספר בזמן הנאצים, ומה קרה במשך השנים. כשהייתי בערך בת 3 או קצת יותר, גרנו בדירה, איפה היו גם די הרבה חדרים. בחדר אחד עבד אבא שלי, שהוא היה פיזיקאי, וצייר כל מיני ציורים מאוד מוזרים בשבילי, ובחדר השני עבדה אמא, שהיא למדה אז לטינית, כדי להיות אחר כך גם רופאת שיניים. אני מאוד אהבתי להיות על יד אבא, כי שם הייתה גם ספרייה גדולה, ובדף התחתון ביותר עמדו ספרים קטנים שאני סידרתי אותם, זאת אומרת, אחר כך היה כבר אי אפשר לקרוא אותם. בגיל 6 עליתי לכיתה א', נכנסתי לכיתה גדולה מאוד, ולמורה קראו פרולין פישל. כל בוקר היא באה ואנחנו אמרנו לה מאוד יפה, גוטן מורגן פרולין פישל. אחרי כמה חודשים היא הגיעה בוקר אחד, והיא הייתה קצת מוזרה. כי פתאום היא אמרה שאסור לנו יותר להגיד בוקר טוב. במקום אנחנו צריכים לקום ולהצדיע עם היד ולהגיד הייל היטלר. בגיל 10 בערך, כן, היה לנו, לי ולאחי, שהוא היה 6 שנים יותר מבוגר ממני, המזל הגדול שיכולנו לנסוע ברכבת אקספרס ממונשן לברלין. אמא הכינה חבילות של סנדוויצ'ים עם דברים טובים, וגם בקבוק אחד גדול של אורנג'אדה, מה שהיה בשבילנו משהו יוצא דופן. אנחנו הגענו לברלין, ושם בברלין אבא לקח אותנו לכל המוזיאונים הגדולים והמעניינים ביותר, הסביר לנו את הארכיטקטורה של היוונים, אבל גם את האומנות הגדולה בתוך גרמניה. בחודש נובמבר בשנת 38, אני לא אשכח את התאריך, אבא ואמא ואני ישבנו בחדר הגדול בדירתנו, ואנחנו שמענו רעשים נורא מוזרים על הרחוב. אחי חזר
מבוהל הביתה ואמר שהאסעה הציתה את בית הכנסת שהייתה בסביבה שלנו, וגם הרסו את חלונות הראווה בחנויות של היהודים. ההרגשה הייתה נוראית, ואנחנו הרגשנו שהיינו בסכנה גדולה. אחר כך קראו את הלילה הזאת ליל הבדולח. Kristallnacht. Neben die herrliche, ruhmreiche Armee, den alten, stolzen Waffenträger unseres Volkes, die nicht minder traditionsgefestigte politische Führung der Partei treten, und dann werden diese beiden Einrichtungen gemeinsam den deutschen Menschen erziehen und festigen und auf ihren Schultern tragen, den deutschen Staat. חודשים אחר כך הייתה לי התענוג, אולי כן, אולי לא, שהייתי מוזמנת אצל הדודים שלי שגרו די רחוק במונכן. שם גם היו להם ילדים שיכולתי לשחק איתם. אני גרתי בחדר אחד לבד מתחת לגג, ובלילה אני התעוררתי ונבהלתי. מצאתי את עצמי איך שאני עומדת על יד החלון והסתכלתי על הירח, אבל איכשהו אני פחדתי. בשנת 39 ההורים רצו לשמח אותי ושלחו אותי למחנה קיץ. אני גרתי שם עם עוד 4 או 5 בנות בתוך חדר אחד. רק לי היו בעיות בלילה. אני התעוררתי כשאני רציתי ללכת לשירותים, ומצאתי בפרוזדור איזה צל או דמות, אני לא יודעת מה זה היה, עם נר, ונורא נורא פחדתי. יותר מאוחר, כשהמחנה הקיץ נגמר, בא אחי לקחת אותי הביתה, וכשנסענו ברכבת, הוא אמר לי, תדעי לך, עוד מעט יהיה מלחמה. מהתחלת המלחמה, אבי הייתה צריך לעבוד בעבודת פרך באיזה בניין. הוא מאוד סבל מזה. וכשאחי גם ראה שהסכנה היא יותר מדי גדולה בשביל אבינו וגם בשביל לו בעצמו, הוא חיפש דרך לשוויץ, אבל קודם אבא ברח לגור אצל איזו אישה. יום אחד בא הגסטאפו ודפק נורא בדלתות כדי לחפש את אבינו בבית. לקחו את אבא לטרזינשטט ומשם לאושוויץ. הוא לא חזר. אחרי המלחמה, אחרי שלמדתי את המקצוע שלי, נסעתי לשוודיה, עבדתי שם וגם הכרתי את הסבא שלה. אנחנו רצינו מאוד לעלות ארצה, אבל בינתיים נולדה האמא שלך בשוודיה. יותר מאוחר, אנחנו כולנו, סבא שלך, הסבתא שלך והאמא שלך, עלינו ארצה והלכנו לגור בירושלים עד היום הזה.